ציווה אותנו לשים מזוזות, כי אנחנו הבנים שלו, והוא רוצה לשמור עלינו. מזוזה זה הגנה ושמירה. מפני מזיקים, מפני רוחות רעות, כתב הרבי מלבביץ' בפירוש, שכל הבעיות שיש לאדם, רוב הבעיות נובעות מהמזוזה. לכן, צריך לשים בפתח הבית, בכל החדרים, ואיפה שצריך, על פי ההלכה. אין לכם מושג. כמה אנשים ניצלו. כן? בגלל המזוזות. כמה אנשים ניצלו גם אנחנו נתנו, כן, כדברי הרבי מלובביץ', כדברי הגאון, החתם סופר, ועוד ועוד. שאנשים היו להם בעיות נפשיות, כמו איזה, אני אתן לכם דוגמה, ילדה הייתה צועקת בלילה. פתאום צועקת בלילה. ושהיה לה חולמות מבעיתים. אמרנו לה, תבדקי את המזוזה. אז שם בכלל לא היה מזוזה. כן, היה רק קופסה של המזוזה. היה בחור, כן, שנורה בגב, כן, נורה בגב, קיבל, אמרנו, תשמעו, תבדקו את המזוזות. היה ממש על ארז דווי, כמעט נפטר מהעולם. בדקו מזוזות, ראו שכולם פסולות. כולם פסולות, רבותיי. ולאחר שהחליפו מזוזות, ראו זה פלא, בן אדם התעורר, היה צמח, התעורר, כן, ו... אז אני לא אומר שכל הבעיות, אבל רוב הבעיות, כותב הרבי מלובביץ' בפירוש. כך כותב חתן סופי הרבי חיים פלאג'י, ועוד ועוד. פוסקים ומקובלים שהמזוזה מאוד חשובה. להתחיל עם הזאת של הבית. שמעתם, רבותיי? המזוזה היא מקור החיים, מראה לנו שיש השם בבית. יש השם בכל מקום. לכן גם טוב לנשק את המזוזה. טוב, עד כאן, רבותיי. כן.